איך מנקים שולחן לפסח? אז זה פשוט ולא פשוט. אני אקרא לכם כותב השולחן ערוך. קודם כל, השולחנות לא של היום. השולחנות של פעם, הם היו עשויים עץ מלא ועבה, כמו שצריך, כמו הדברים של פעם. והיו רגילים להניח עליהם מאפים לוהטים, סירים רותחים, שלפעמים נשפחו מהם חמץ, אלה היו שולחנות כמו שצריך. לכן נהגו להכשיר אותם איך? על ידי עירוי של מים רותחים. כי אם הדברים היו נשפחים, אז ככה היו מכשירים אותם, פשוט מערים עליהם מים רותחים, ויש, על פי המעריב וייל, הוא כתב שהחמירו להראות את המים הרותחים, לא סתם אלא על ידי אבן מלובנת, עם אבן מלובנת. אבל זה השולחנות של פעם. השולחנות שלנו עדינים ומאוד רגישים, אם אתה תעשה להם את הדבר הזה, אני לא יודע אם יישאר שולחן או יישאר ציפוי, או אם אתה תישאר בבית אחרי שאתה תעשה את זה, אני לא יודע. לכן, הרבה פעמים אם מנסים גם לעשות את זה, אנחנו רואים שהשולחנות מתנפחים, או שמתחילים להתקלף. ובגלל שהם רגישים, אז אנחנו על פי רוב לא מניחים עליהם ישירות, לא מניחים עליהם סירים, ולא מניחים עליהם דברים לא עתים, שום דבר, לא על השולחן עצמו. לכן, ההכשר של השולחן בעצם, היות ולא הונח עליו גם שום דבר רותח ישירות ולא דברים אחרים, יש לנקות היטב את השולחנות עם מגבת לחה, פשוט ניקיון, לנקות השולחן, וככה מכשירים אותו, זה רוב תשמישו. ולפעמים, בגלל שלפעמים ניתז על השולחן איזה רותם שהוא חמץ, ולפעמים קרה והילד לקח מאפה חם והניח אותו על השולחן, אז נכון להקפיד שלא לאכול עליו בלי מפה, שתחצוץ בין האוכל לבין המאכלים, זאת אומרת פשוט לחסות אותו. ויש מהדרין להדביק על השולחן ניילון או נייר, היום יש לנו את השעוונית שהיא ככה אהבה טוב, למה? מתוך חשש שמה המפה תזוז ואז יגלה איזה מקום שם על השולחן וחגיגות. ועל ידי ההדבקה שלהם אנחנו יוצרים חציצה קבועה שעליה פורסים את המפה עצמה, זה רק השכבה הראשונה. ואם זה דרך אגב שולחן, יש כאלה שהם נשים, בגלל שהשולחן הוא גדול ואין מספיק מקום בשיש, אז הם נשים על השולחן את הבצק. אז זה לא מהדרין, אלא חובה להדביק או להניח עליו חציצה קבועה. כי אם אתה לא תרצה לשפוך עליו מים רותחים, אתה חייב שתהיה חציצה. ושולחן שאין מעלים עליו מאכלי חמץ חמים, וגם לא עושים עליו בצק, מספיק לנקות אותו היטב היטב, ואין צורך לחסות אותו. מפות שולחן שאכלו עליהם חמץ, כמובן כיבוס במכונה ודיו, מפות שלא ניתן לחבס, כי יש כאלה ששמים אותם בארון, ושם הם מחביאים אותם. מקרר ומקפיא. צריך, שימו לב, אנשים היום שומעים מקרר, ואתה שומע שהם לוקחים ימי חופש בשביל המקררים. אז מקרר, כמו שידוע לכולנו, זה דבר שהוא קר. ועיקר הבעיה החמץ זה הדברים החמים. אז מקרר צריך קודם כל ומקפיא, צריך לנקות אותו היטב היטב מחמץ שהוא נראה לנו בעין. ומעיקר הדין, שימו לב, מעיקר הדין, אין צורך לפרק את מגש המקפיא כדי להוציא את הפירורים שנמצאים מתחתיו. למה? כי הפירורים האלה הם בטלים. וההלכה אומרת, השולחן ערוך בסימן תף מבית בסעיף זין ויוד א', מה הוא כותב? ינקה עד אחד שידו מגעת, לשם היד שלך בטח לא מגיע, ואם ישנם פירורים בעין תחת המגש, הוא רואה את הפירורים האלה תחת המגש, אז יש שני פתרונות. פתרון אחד זה לחסות, לחסות על ידי ניילון, כדי לחסות על ידי ניילון למעלה, כדי שהם לא ייצאו במהלך החג, ממש לחסות אותם. שואב אבק, אתה אומר אם שואב אבק נכנס לשם, מצוין. אבל אם לא, לחסות על ידי ניילון, ויש עוד פתרון. ויש עוד פתרון, שמעתי שזה בסדר, זה עובד עם הכיסוי הזה וזה לא יצא החוצה ויש סרקולציה והכל. יש עוד פתרון דרך אגב שהוא יותר פשוט, פשוט לקחת מים וסבון או איזה שפריצר ולנקות שם, אנחנו פוגמים אותו ושלום על ישראל, זה הכי קל שבעולם. זה לא, אם זה פחות מכזית זה מתבטל לגמרי. החשש הוא אבל לא שזה מבוטל, אלא שזה פשוט יצא החוצה. בדיוק, שזה פשוט יצא החוצה. זה החשש של המקררים, אבל באופן עקרוני, המקרר הניקיון שלו הוא פשוט. פשוט לנקות אותו, כמו שמנקים אותו כל השונה. היטב, היטב. יש כאלה ששמים, איך זה נקרא? עיתונים, איך זה נקרא? נייר כסף. יש כאלה ששמים עיתונים, נייר כסף. בסדר, ברוך השם, כל אחד שתבוא עליו ברכת הטוב, אבל זה הניקיון שלו. הניקיון שלו היא פשוט, כי רוב הדברים שם, הרי מה אנחנו שמים כאן? אנחנו שמים דברים קרים. הבעיה שלנו זה עם הדברים החמים. לגבי מיני בר. מה עם מיני בר? כולם שואלים על מיני בר. מאיזה חמץ יש לנו בתוך המיני בר? אז מעיקר הדין, אין צורך להכשיר אותו. למה? כי בגלל שהמים שיוצאים ממנו, הם בטח לא חמץ, וגם מה שיש בכוס,
גם בדרך כלל הוא לא חמץ, וגם אם יש בקוס חמץ, סביר להניח שממקום יציאת המים, במיניבר, החום הוא לא מגיע שם להיות, שהיה צולדת בו, הוא יוצא משם תוך שנייה, הוא לא מתעכב שם לרגע, ולכן מספיק לנקות אותה היטב מחמץ בעין שנדבק בו, ותבוא עליו ברכת הטוב. הרב אופיר מלכה בספר הליכות מועד, הוא מוסיף עוד משהו, שהוא יכול להיות קל ופשוט, ולחסות על עוד פינה. הוא אומר, טוב להחמיר, למלות בכוס מים חמים מהמיניבר, כשהכוס צמודה לפתח יציאת המים, ככה שהעדים יעלו ויכנסו לפתח יציאת המים, ופה יש מהן כבולרו, כך פולטו, ככה מי שרוצה, אבל זה חומרה. מעיקר הדין צריך פשוט לנקות אותו היטב היטב. מה לגבי מדיח כלים? הרבה שואלים לגבי מדיח כלים. לגבי מדיח כלים, קודם כל אפשר להכשיר אותו בקלות על ידי הפעלה בחום המקסימלי, שזה בין 70 ל-75 מעלות, וככה הוא מנקה ומכשיר את עצמו, ממש כבולעו כך פולטו, זה הפעולה שלו. מעיקר הדין, שימו לב, מעיקר הדין לא צריך חומר ניקוי, אבל טוב להחמיר ולהפעיל אותו עם חומר ניקוי, אולי חומר ניקוי הוא פותח את הבעיה של ה-24 שעות, של מי שלא חיכה 24 שעות, וגם הוא כמובן הוא פוגם, הוא פוגם את כל הדברים שנשארו שם, וזה מחשש שמא נותר חמץ בעין, והוא ייפגם על ידי חומרי הניקוי. אבל שימו לב, הוא מאיר פה הערה חשובה, יש סוגי מדיחי כלים שאי אפשר לפרק את החלקים הפנימיים שלהם, לא ניתנים לפירוק. הוא כותב, על פי מה שכותב השולחן ערוך בסימן תף ממזיין סעיף י', שאין להשתמש בהם מחשש שמא נתקס שם חמץ בעין, ולמרות שעל ידי חומרי הניקוי אנחנו פוגמים את השאריות האלה, אבל מכל מקום נותן טעם לפגם לכתחילה אסור, ולבני אשכנז גם בדיעבד זה אסור. לכן הוא אומר, אם אי אפשר לפרק אותם, זה בעיה להשתמש במדיחים האלה. נמצא שהיתר להשתמש במדיח כלים בפסח, זה רק אם חלקי המדיח גלויים ואפשר לפרק אותם ולנקות אותם באופן שלא יישאר לנו שום חמץ שהוא גלוי לעין. עד כאן.